איתי, מה אתה בונה? איזה מגדל אתה עושה? זה מגדל וזה ארמון. זה ארמון? נכון. ומה זה? זה ארמון. השתמשת בכל הקוביות? עוד לא. זה ייפול, זה יהיה כבד מדי. טדה! תגיד בשביל מי אתה בונה את זה? לאבא. תגיד לו משהו. מה? תגיד משהו לאמא? מה? תגיד משהו לאמא. לא הבנתי. תגיד לאמא ואבא מה אתה עושה. זה בית. אתה יודע שאני מסריטה? ואני אשלח את הסרט מיד לאמא. אני מסריטה ואני אשלח מיד את הסרט לאמא. בסדר? תגיד לאמא ואבא ביי ביי. תסתכל במצלמה, תעשה נשיקה ותגיד ביי ביי. ביי ביי אמא ואבא וליאתי. תעשה נשיקה. זה חיבוק. יפה. ביי ביי.